hombre de terror. Mira cómo se llega. Mira, para llegar hay que llegar acá. No sé si sabes cómo llegar. Ahora, ¿qué es lo que hay acá? Shobar Mataná y Julim también. Bueno, Kiblam y Mikvat y Julim, la cumple de la Shabbat. Esto es de arrozita, ¿no? ¿Cuánto te más de tachtonim? ¡Ole! Para Liliana. Para Liliana. Regalo de cumpleaños. ¡Buen año! Listo, ahora para todos. Yala. ¡Wow! A toda mi rebadim, jogeget 60. Mi haya maamin. Kshomrim shegilu rak mitpar, vaday itkavnu elayich, ki 60 hu gil shel zkenot. Ve'at zeira beruchech, ve'tamid be'ad la'asot shtuyot. לכבוד גילך המופלג, נעניק לך במתנה שעה של כיף וטיפוח, כי מי כמונו יודעים עד כמה את אוהבת ליטופים ופינוקים. הנה, זה המעטפה. פדה, אוטו. איי, איזה מקופי, שזו מילה שעברה אלינו ממך בירושה, ואפילו הילדים שלנו מכירים אותה. ויש עוד מלא דברים שהורשת לנו, כמו שלא אומר, היי, מי תעשה ליליאנה עליו? אז מה נאחל לה? שתמיד תהיי לנו בריאה ומחייכת, כי אנחנו אוהבים לשמוע אותך צוחקת. שתמיד תדעי ליהנות מהדברים הקטנים שהחיים נותנים. המון מזל טוב ועד 120. אוהבים מאוד, סברינה, למז'ור, הילד משחר, לוס מז'י, וגיא, אל מה שקיטי איתו. וזורקים אל החליטה, תשים עכשיו איתי. ליליאנה היקרה, גיסתי, הכרתי אותך לפני הרבה שנים בארגנטינה. הנה, היי פפל, רפידו. באמצע שנת 69, במאה הקודמת. ההיכרות לא הייתה ממש רגילה. באמצע ההצגה שערכנו בקהילה, מישהי בקול רם אמר, אמא, אבא, חורכי מנשק מישהי מאחורי הקלעים. מאחורי, לא מלמטה. אז הייתי ילדה קטנה, קצת מלאה ושובבה. כשהתחלתי לבקר בבית שלה, התחברנו מאוד. עד כדי כך שהיית מחכה לי עד סוף שבוע כדי לסרק את השיער הארוך שלה. למה? אמא שלי עושה לי כואב. זו הייתה הטענה. חלפו שנים, התבגרת עוד קצת. אפילו עבדת עליי. עם כל הכאבי בטן שהיה לך שאכלנו, ותמיד הייתה צריכה ללכת לשירותים, רק כדי לא לשטוף כלים. לישון איתה היה בלתי אפשרי. אולי אתם לא יודעים, אבל היה לה חיית מחמד, תרנגולת. כמו ששמעתם, תרנגולת. סנצ'ו פיקין. והשם שלו היה סנצ'ו פיקין.
¿Te acordás? Una foto con la que tú y pagar on. Pichano la chepe y ajar. Hasta la flora con Noa. Vina Salidón y da exorcista. Mutar. Ad mi nish monaiso y me mala. Una bat jameshese. Hasta la carta y da cuxa kibu. Y barriota. Nala y da nalea kemcheli. Me iguala a la flora y roce. זהו? התחילה ללמוד עבור. אז היה לה בעיה, איפה אני מתארגנת עם העבור? הכי טוב את זה סושנה וחורכה, עד היום עם הזיופים מצלצלים לי באוזניים. בגיל 17 החלטת לבוא לפה. הייתה פרידה כואבת, אבל הנה אנחנו היום עוד פעם כאן. והגעת לגיל 60 ואני שמחה שאנחנו ביחד, ואני מאחלת לך יום הולדת שמח. איפה נייר טואלט? זה היה רעיון שלי. זה היה רעיון שלי להביא לנייר.